הזרה. הטקסט המוקלט שלהלן מכיל חומר אינפורמטיבי בלבד, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל סוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 3. שלום. באודיו מספר 2 למדנו את הבסיס ואת תחילתו של התרגיל החדש הזה, שיטת המדיטציה הטבעית. נחזק אותו על ידי הוספת פרטים והסברים. איך זה עבר לך בימים הראשונים של האימון? האם התעלמת? או שהתאכזבת ועזבת במחשבה שזה לא בשבילך? או אולי חשבת שזה לא מיועד לאף אחד? אם כן, שאל את עצמך האם מול האתגר שאמור להביא לך שינוי דרסטי בחייך, לטובה ולתמיד, לא כדאי לך להשקיע מספר ימים ולוודא בוודאות מוחלטת את התוצאות. אני פונה אליך אשר כל כך קשה לך להתאמן בהצלחה, שאתה מרגיש שאתה מבזבז את זמנך. אתה לא יכול לתאר לעצמך עד כמה אתה טועה. תנסה. אני מזמין אותך לנסות, פשוט לנסות. אפילו אם אתה מרגיש שזה חסר תועלת, כמו לרחוב על אופניים עומדים שנשארים תמיד באותו מקום, אולי זה יקרה לך כמו במקרה של האופניים. ברכיבה אתה תגלה שהם מסייעים להתפתחות שרירים, משתפים פעולה עם הפונקציות הפיזיות והביולוגיות של גופך, ומשפיעים לטובה על כל מערכותיך בגוף. השגת עזרה עצומה בבריאותך הנפשית והפיזית. זה חשוב יותר מאשר לעבור ממקום למקום. גילה בעצמך אם טעית או לא. תדע תוך מספר ימים בלבד, וזה עדיף מאשר להישאר עם ספקות לשאר חייך. בואו נבדוק כיצד את מה שלמדנו בשיעור הקודם. אמרנו שצריך להתאמן במקום סגור, והסברנו למה. בהמשך, לאחר תרגול ממושך וניסיון מצטבר, נוכל לתרגל במדיטציה בכל מקום, גם בחוץ. ולאחר שעברנו שעות רבות של אימונים שהצטברו לאורך זמן רב, נוכל להתאמן בהליכה. בדרך כלל, אני מתרגל מדי יום. התרגיל קצת שונה ממה שלמדנו, אך התוצאות הן מדהימות. הדבר הראשון שאתה חושב לגביו וכמה מסוכן יכול להיות לתרגל במדיטציה כשאתה הולך ברגל ברחובות. באופן עקרוני זה נכון. אבל כאשר נגיע לשלב בתרגול הזה, נצטרך לעשות זאת בתוך מעגל סגור, שאינו חושף אותך לסכנות מיותרות. בכל זאת,
אחרי שנים רבות של תרגול וניסיון, אני אספר לך שהתרגולים שלי בחוץ נעשים בהליכה ברחובות העיר שבה אני גר. זה פחות מסוכן בהרבה מאשר ללכת כרגיל. זה לא נראה אמיתי, אבל אסביר מדוע זה כך. כאשר אני מודד, אני תמיד ממוקד בהווה המדויק שלי, בלי מחשבות המפריעות לתרגיל שלי ובעיניים פקוחות. לכן אני מרוכז הרבה יותר בתנועת הרחובות מאשר מכל אדם אחר שהולך ברגל בלי לתרגל במדיטציה. באופן כללי, תאונות הולכי רגל בכבישים נובעות במידה רבה מהסטת דעת של הולך הרגל שחוצה את הכביש מבלי להסתכל. אולי הוא רואה, אבל לא מסתכל, כי הוא מרוכז במחשבה. הוא לא יודע מה קורה ברחוב, מכיוון שמוחו מביא לו מחשבה. בכל מקרה, תצטרך לחכות זמן רב כדי שתוכל לבצע את התרגילים הללו. עליהם נגיע בבוא העת. אמרתי גם כן שאסור לדמיין את שרירי הגוף, אלא להרגיש אותם מרגיעים. זו התחושה במקום השריר שאנו צריכים להרגיש. בכך למתחילים יש יתרונות בנושא הזה, כי המתאמנים המנוסים, אם הם עבדו זמן רב עם ההדמיות, יעברו תקופה קשה בניסיון לשנות שוב את מנהגי המוח. אני בזבזתי שנתיים של תרגול בלדמיין אזורים בגופי, כשאני הייתי צריך רק להרגיש אותם. זה היה מדובר על הרגשת התחושות השונות, עד ששמתי לב על טעותי. אז כל התרגיל עבר למסלול אחר, מוצלח יותר. אבל לקח לי הרבה זמן ועבודה עד שהצלחתי להשיג את השינוי כראוי. ישנן טכניקות הדורשות הדמיה, ואין בזה שום דבר רע, אבל זו שיטה שלא שייכת לטכניקה שלנו. החיפוש אחרי הנקודה או התמונה על הפנים הפנימיות של האפפיים הוא בדרך כלל נקודת המפנה במאבק שלנו כדי להשיג את מה שאנחנו רוצים, או להתאכזב ולנטוש את הכל. ולמה זה קורה? זה לא מדובר במעשה וולונטרי. אין לנו אפשרות להשפיע כך שהנקודה או התמונה יופיעו. זהו מעשה של אמונה בטבע. זהו מעשה אנרגטי שאנו לא מסוגלים לשלוט בו. וזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לנו. אבל אנחנו עדיין לא יודעים זאת. אם היינו יודעים, היינו מחכים להם ברגיעה מוחלטת ובטוחים שזו יופיע כשצריך.
והיינו מחכים בריכוז מקסימלי ובידיעה על התועלת שהמצב אמור להביא לנו. לאחר שהגענו לשלב זה בתרגיל, הכל יהיה קל יותר, מכיוון שלא נשקול עוד האם ננטוש או לא את האימון כאופציה. אני ממליץ לך להתחיל עכשיו להתאמן בתרגיל שראינו בשיעור הקודם, מהרגע ותוך כדי שמיעה בהקלטה הזו. ברגע שנתחיל לחוות את החוויה הזו, עליך לקחת בחשבון כי שם, מול העיניים העצומות שלך, הכל אפשרי. אתה רק צריך לחכות בסבלנות ולהישאר ברגע הנוכחי שאתה חווה. ולשם כך, עליך לעשות זאת מבלי לתת למוח אפשרות להביא לך מחשבות. הדרך להשיג זאת היא על ידי התבוננות וריכוז בנקודה או תמונה שהופיע או במקום בו אחד מהן תופיע. זה הסוד היחיד, אותה נקודה כאילו לא משמעותית שניסית להשיג בסוף התממשה. הדבר יכול לשדר אור אז. אם הוא נשאר כנקודה, הוא יכול להיראות ככוכב בהיר מאוד. אם הוא מתחיל להתפשט, סביר להניח שהוא ישנה את צורותיו ויראה בוהק יותר בקצוותיו. כל מיני תמונות מדהימות ומושלמות יכולות להופיע. אתה רק צריך להישאר מרוכז במה שאתה רואה, עד שבשלב מסוים תאבד פוקוס ותנותק. לא תבחין מיד בהתנתקות. המוח שלך תביא לך מחשבה כלשהי. הזמן שיקח לך לשים לב לשינוי יהיה תלוי בזמן הניסיון שצברת בתרגיל זה ובמצב הרוח שלך בזמן התרגיל. אם אתה מודאג מאוד מבעיה כלשהי או מרגיש אופוריה בגלל שמחה גדולה, הסיכוי להתנתק מהמדיטציה יהיה גדול יותר. ייקח זמן רב יותר לגלות את הניתוק. ניתן להתגבר על מצב זה עם יותר ניסיון, כלומר להתאמן, להתאמן ולהמשיך להתאמן, כך שיחלוף הזמן תסיק שמצבים חיצוניים כאלו לא ישפיעו על ריכוזך. בשלב זה של התרגיל, בדוק אם אתה צופה בנקודה או תמונה, או אם אתה חושב על מחשבה. אם אתה חושב, הפסק מרצונך לעשות זאת, הכנסה להרגיש מרוצה ושלם עם המצב. חזור לנקודה או תמונה. נתתי לך קצת עזרה שלא תמיד תהיה לך, כי גם לא תזדקק לה. זה היה רק כדי להראות לך
איך זה עובד? תלמד לעשות זאת לבד. וחשוב שתעשה זאת בזמנך ובהתאם לצרכיך ולחוויותיך. התרגיל הפשוט הזה מראה לך ללא ספק כי התפקודים המרובים של מוחנו אינם מאפשרים לנו להתרכז ולהתבונן בנקודה או תמונה חיצוניות, ובו זמנית לחשוב על מחשבה. לא קיימת אפשרות כזאת. זו הסיבה שמונע ממנו לחשוב כשאתה גורם לו להיות מרוכז וממוקד בדבר חיצוני. ככה אתה מחזיק ושומר את המוח שלך ריק. ריק ממחשבות כל עוד הריכוז וההתבוננות הממוקדת נמשכים. ואני מדגיש שהנקודה או תמונה הן חיצוניות, מכיוון שהיא אכן כן, למרות שהן מופיעות בחלק הפנימי של האפפיים שלך, הדבר יהיה תמיד מחוץ למוח שלך. זו הסיבה לכך. 2 או 3 דקות של מנוחה רציפה למוחך זה דבר שמעולם לא חווית. וגם אם הוא תתנגד בהתחלה, עם הזמן הוא יקבל זאת ברצון, ואתה תהיה מי שמרוויח מהמצב החדש. לבסוף, ראינו בפגישתנו הקודמת למה חוויה כזו שמרוקנת את מוחנו ממחשבות אמורה להביא לנו רווחה נפשית המתבטאת בשלווה, הפחתת מתח, ירידה בפחדים, חרדות, דיכאון וכל מיני תחושות לא רצויות, כי הם מופיעים תמיד בגלל המחשבות שאנו חושבים. במילים אחרות, הם מגיעים מתוכנו ולא ממצבים חיצוניים. אירועים או חוויות שלא נעימות, כאלה המתרחשים מחוץ לנו. באחד הספרים שלי אני מספר דוגמה גרפית מאוד של המצב המתואר. זה אב ושני בנים. אחד הבנים מריץ את אביו ומתוגמל היטב בחיבה האדירה של אביו. הבן השני, לעומת זאת, שונא את אביו. אז אביו נפטר. זו עובדה חיצונית. האם האירוע הזה היה גורם לתחושתנו ורגשותנו? שני הבנים היו מרגישים עצב וכאב מול המוות של האב, אבל זה לא מה שקרה. הבן שהריץ אותו התאבל עליו והוא התמלא צער ועצב, כי מוחו הביא לו מחשבות שמזכירות לו רגעים יפים עם האב והזיכרון הכואב שלעולם לא ירדה אותו יותר. במקום זאת, הבן ששנה את אביו חגג והרגיש אושר ושמח עם מותו. למה? כי מוחו החזיר זיכרונות מהסבל
שאהב גרם לו והרגיש שחרור עם מותו. המחשבה שלעולם לא תראה אותו שוב הביא לו רק שמחה. אם רגשותינו הלא נעימים היו מגיעים אלינו ממצבים או אירועים חיצוניים, שני בנים בדוגמה שראינו היו מרגישים אותו דבר. עם זאת, הרגשות וההרגשות שלהם מנוגדים, וזה כי מחשבותיהם מנוגדות. זה קורה כך מכיוון שמחשבותיהם נולדות מרגשותיהם ותחושותיהם ולא מהעובדות או מצבים חיצוניים ואירועים המתרחשים. התקשורת העצבית והנפשית של גופנו פועלות במהירות שלא ניתן לאתר על ידינו. זו הסיבה שאם נכשלנו בבחינה בבית הספר או שלא הצלחנו לבצע את רכישת הבית חלובותינו, אנו נאמין שזו הסיבה לעצב ולחוסר הנוחות שלנו. רק אם היינו יכולים לצפות בתהליך זה בהילוך איתי, היינו מבחינים שיש שלב ביניים בין העובדה שמשהו השתבש כנגד רצוננו העמוק ביותר לבין העצב והכאב הרגשי המעצב אותנו. שלב ביניים זה המקדים את המצב הנפשי החדש שלנו הוא המחשבה שמוחנו מביא לנו במהירות מופרזת וגורמת לנו לחשוב על כל ההשלכות השליליות שעלינו לסבול בעתיד המיידי בגלל כישלוננו בבחינה או פיצוץ העסקה של קניית בית חלומותינו. עד הפעם הבאה, אושר ובריאות לכולם.